שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, מה לעשות כאשר האמת כואבת? מה זאת אומרת? יותר מפעם אחת אמרתי שמי שרוצה לחיות טוב צריך להבין את עצמו, את המציאות, להבין מה הוא באמת רוצה, מה באמת טוב עבורו, מה רע עבורו. ומה שקורה לפעמים זה שהאדם כאשר הוא מתחיל לחפש רגע מה קורה איתי, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה טוב לי, מה לא טוב לי, כשאדם מחפש את הדברים האלה פתאום הוא מתחיל לגלות דברים לא נעימים, דברים שגורמים לו להרגיש רע. כי האדם משקר את עצמו בהרבה שקרים, והאדם סובל בכל מיני דמיונות בגלל השקרים שהוא משקר את עצמו. ואף על פי כן לפעמים השקרים הם מתוקים, כי בן אדם אומר מה, נגיד לדוגמה מישהו שלא אוהבים אותו, והוא משקר את עצמו שאוהבים אותו. ואם הוא עכשיו יתחיל להגיד רק את האמת, והוא יתחיל לחשב רק את האמת, הוא יגלה שלא אוהבים אותו. ואז הבן אדם אומר, כן, מה אני אעשה? אם אני אגיד לעצמי את האמת, אני אתחיל להרגיש פחות טוב. והשאלה הנשאלת היא, זה מה עושים כאשר האמת לא מוצאת חן בעיני האדם? מה עושים אז? מה עושים כאשר האמת רעה? כאשר האמת כואבת? והתשובה לשאלה הזאת, שקודם כל האדם צריך לדעת את האמת. והאמת היא, שמה שגורם לאדם לסבול זה לא האמת ולא השקר, או יותר נכון, מה שגורם לאדם לסבול זה השקר. ולמה? איך זה יכול להיות? אמרתי שמה שגורם לאדם לסבול זה לא האמת ולא השקר, אבל מה שגורם לו לסבול זה השקר. מה זאת אומרת? הנושא הוא פשוט, אם האדם ישקר את עצמו עד הסוף הוא ירגיש טוב ושלמות, והסברתי את זה כבר בפעמים אחרות. ואם האדם יגיד לעצמו את האמת עד הסוף הוא גם ירגיש טוב ושלמות. איפה פה הצדדים? אם האדם יגיד את האמת באמת הוא ירגיש טוב עד הסוף. ואם אדם ישקר באמת, אבל עד הסוף, בשקר מוחלט, מבחינתו שהוא יגיד שהוא לא קיים, כל משהו, הדבר הכי רע בעולם שישקר ויגיד שזה טוב. אם אדם מצליח להגיע לשקר כל כך גדול, שהוא מצליח לשקר באמת, שהדבר הכי רע, שהוא הכי לא רוצה אותו, הוא יגיד, אני רוצה אותו, השקר הכי גדול, גם יהיה לו טוב. הצרה היא, כשאדם יש אצלו אמת ושקר מעובבים, שהוא מצד אחד משקר את עצמו, מצד שני, אומר לעצמו אמת, ואמת חלקית היא השקר הגדול ביותר, כי זה לא אמת ולא שקר, האדם נדפק מכל הכיוונים, ואז האדם מרגיש רע. עכשיו בוא נגיד ניתן דוגמה מהנושא של אדם שלא אוהבים אותו, מה שנגיד הבאנו את הדוגמה הזאת. הנושא הוא פשוט, אתה הולך ברחוב, עכשיו מישהו מקלל אותך, האמת היא שהוא מקלל אותך, האמת היא שהוא לא אוהב אותך, נכון? האמת היא שכשאתה אומר את זה זה גורם לך להרגיש רע, אבל האמת היא שמצד האמת לא אמור לעניין אותך בכלל מה שהוא חושב עליך, והאמת היא שהחיים טובים בכל מקרה, ולכן האמת היא שאם אתה תצמד רק לאמת אתה תרגיש טוב. זאת אומרת, הסבל של האדם מהאמת הוא אף פעם לא בגלל שהאדם צמוד לאמת, הוא רק בגלל שאדם צמוד לאמת באופן חלקי. זאת אומרת, אם האדם ילך עם האמת עד הסוף אז הוא ירגיש טוב. והנושא פשוט, לדוגמה, מישהו שלא מספיק חכם, בן אדם לא מספיק מוצלח, אישה שלא נראית בעיניה מושלמת, כל החסרונות שיש בעולם מצד האמת זה חסרונות, נכון? בן אדם לא צריך לשקר את עצמו, להגיד לעצמו, נכון אני לא מוצלח, נכון אני ככה וככה, נכון אני ככה וככה, נכון זאת האמת, נכון לא אוהבים אותי, נכון אני רע לי, נכון הכל נכון, אבל האמת היא גם כן שזה לא משנה. האמת היא שהכל אחד, האמת היא שמצד המהות של הפנימיות, גם מה שנדמה לך כיפה, גם מה שנדמה לך כמכוח, זה בכלל אותו דבר. גם מה שנדמה לך כחכם, גם מה שנדמה לך כטיפש, זה בכלל אותו דבר. גם מה שנדמה לך כהצלחה וגם ככישלון, זה בכלל אותו דבר. זאת האמת. וכשבן אדם מבין את האמת הזאת, שזאת האמת הפנימית של המציאות, אז ממילא טוב לו. זאת אומרת שהסבל של האדם הוא לא בגלל שהאדם אמר את האמת. כי אם האדם היה אומר לעצמו את כל האמת, ואומר לעצמו את האמת האמיתית שזה לא משנה בכלל אם זה ככה או ככה, אז האדם יכול להרגיש טוב. כי מתי האדם סובל? האדם סובל רק כאשר הוא חושב שיש הבדל בין טוב לרע. הוא אומר, זה טוב, זה רע, אני רוצה את הטוב, לא רוצה את הרע. אני לא רוצה שיהיה לי רע, אני רוצה שיהיה לי יותר טוב. אז האדם סובל, אבל אם האדם מסתכל האמת בעיניים, אגיד רגע, אבל מצד האמת זה לא באמת משנה. נכון שזה ככה, נכון שזה ככה, אבל זה בכלל ישות אחת, זה בכלל דבר אחד. אדם מסתכל על המציאות מבחוץ, אומר רגע, זה לא יותר מאשר זה תמונה וזה תמונה, זה לא מצד המהות הפנימית, זה לא משנה. ברגע שהבן אדם נצמד לאמת הזאת, אז הוא חווה טוב אמיתי, טוב שלא נובע ממה שקורה לך, אלא טוב מזה שאתה מקבל את הכל בשלמות. זה טוב אחר לגמרי, זה טוב מסוג אחר לגמרי.
הוא לא תלוי במה שקורה או לא קורה, כי יכול להיות שתרגיש טוב בפשוטו, ויכול להיות שתרגיש רע בפשוטו, אבל אף על פי כן, בפנימיות שלך אתה תרגיש טוב אמיתי, כי אתה תרגיש חיבור והרמוניה אמיתית למציאות. והשקר מטה את האדם. מה השקר מטה את האדם? השקר אומר לאדם, תקשיב, זה טוב וזה רע, זה ימין וזה שמאל. עכשיו, נכון שזה טוב וזה רע, נכון שזה ימין וזה שמאל, נכון שזה לפני וזה אחרי, אבל האדם צריך לדעת את האמת שגם הימין וגם השמאל, מצד האמת, בפרספקטיבה מסוימת הם מחוברים, הם בכלל נמצאים במקום אחד. זה כמו בן אדם, לדוגמה, שחולם חלום בלילה, שבתוך החלום יש מקום גדול, מקום ענק, אבל מצד האמת, מצד השכל הגדול יותר של מי שנמצא מחוץ לחלום, כל המקום כולו שנמצא בתוך החלום, בכלל לא נמצא בשום מקום. זאת אומרת, כל המקומות כולם נמצאים במקום אחד. הרעיון הוא די פשוט. כשהאמת כואבת, זה רק בגלל שאדם לא הולך עם האמת עד הסוף. בן אדם צריך פשוט להחליט מה בא לי בחיים. בא לי לשקר? טוב מאוד. בא לי להגיד את האמת? טוב מאוד. בתנאי שזה יהיה אמיתי. אתה רוצה, החלטת שאין לך חשק להגיד את האמת? אין בעיה. מעכשיו תשקר את עצמך עד הסוף. אתה רעב? תגיד לעצמך, אני לא רעב. הכל טוב לי? לא רעב. עד הסוף. כל דבר הכי רע בעולם שקורה לך, תגיד לעצמך, זה טוב. זה נקרא שקר אמיתי. אתה אומר, לא, מה, אני לא יכול לשקר עד כדי כך. מה זאת אומרת? זה רע לי? איך אני אגיד שזה טוב לי? הרי אני מרגיש רע, אני לא יכול לשקר. אתה לא יכול לשקר, אין בעיה. מה עכשיו תגיד את האמת? על כל דבר תגיד את האמת. ואם אתה תגיד את האמת עד הסוף, אז בסופו של דבר אתה גם תגיע לנקודה שגם על הדבר הכי רע, אתה תגיד שהוא טוב, כי מצד האמת אין הבדל בין הטוב לרע בפנימיות של המציאות. והעיקר, אל תתקע באמצע. אל תלך על האמת באופן חלקי, אל תגיד, זאת אומרת, אם כבר את אומר לעצמך את האמת שאתה לא מצליח באיזה משהו, אם כבר את אומר לעצמך את האמת שאתה, שלא אוהבים אותך או שמשהו מסוים, אל תתקע שם. זאת אומרת, תגיד לעצמך גם את האמת הנוספת שמצד האמת זה בכלל לא משנה. ואם תגיד לעצמך את האמת הנוספת שמצד האמת זה בכלל לא משנה, ובאמת תחווה את זה, ואל תשקר את עצמך, תגיד, כן, זה לא משנה, אבל בתוכי אני עדיין מעדיף שיהיה ככה ולא ככה. כי בן אדם יכול להגיד, כן, אני יודע שזה לא משנה, אבל עדיין אני מעדיף שיהיה ככה ולא אחרת. אם אתה, בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו לגמרי, לא לשקר, לא להגיד, כן, זה לא משנה, אבל מאוד אני רוצה משהו מסוים. פשוט תהיה אמיתי, תהיה עקבי. ועל ידי שבן אדם אמיתי עד הסוף, אז הוא חווה את השלמות האמיתית. והשקר והאמת, כשהם מעורבבים, אז יש את הכאב. אבל אם תלך, כי למה? כי כשיש שקר ואמת, זה אומר שגם השקר לא אמיתי וגם האמת לא אמיתית, כי הם מעורבבים אחד בשני, זה גם שקר וגם אמת. אבל אם אתה תלך על האמת עד הסוף, או על השקר עד הסוף, דנו, אם האמת היא אמיתית, או אם השקר היא אמיתי, אז ורק אז אתה תחיה חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם יום טוב אמיתי. תודה.